ובתמוז, ביום ההילולה של אחד מגדולי, גדולי תלמידי המגיד, רבי שלמה מקרלין. מקובל בין הצדיקים של רבי שלמה מקרלין היה בחינת משיח בן יוסף, ולכן הוא גם נרצח, אה, נהרג על קידוש השם, על ידי קוזק, תוך כדי שהוא אמר קידוש, סיפור שלם. הוא <coughs> מספר סיפור מפורסם עליו מהתקופה שלפני ההתגלות שלו, לפני שהוא התחיל שנהיה רב ואדמו"ר, ו התחיל להנהיג ברמה, והוא היה אברך שעסק בתורה ועבודה, והיה עני מרוד, כאילו שלא היה בבית מה לאכול. היה יהודי, בעל אמצעים, שהסתכל עליו בבית המדרש, וראה אותו מאוד מצא חן בעיניו, אבל הוא גם ראה את העניות עליו, והוא ניגש ושאל אותו ממה כבודו מתפרנס, כשהוא חשב שאם הוא ידע מה המסחר שלו, מה העסק שלו, הוא יוכל להשקיע שם ולהנות אותו. הוא אמר לו שיחובצ קי, ביידיש יש, יש לי שני קי, שני, קי זה פרה, ב, בידיש, יש לי שתי פרות. ככה הבינו אותו אחד, שיש לו שתי פרות נותנות נות חלב, אז הוא ילך ויקנה את החלב שלו דווקא מאותו אברך. הוא הלך eh, למחרת בבוקר, הלך לבית של, של רבי שלמה מקרלין, פיקטה על הבית המתנפול ודפק ושאל את, ה, את הרבנית של רבי שלום מקרלין אם הוא יכול לקנות חלב. הסתכל עליו כי הוא נפל מהירח לי, לעצמנו, אף פעם חלב לשתות, מאיפה למכור לך חלב, יש לי רפת, יש לי פרות? אז הוא מאוד חרה לו. רבי שלום מקרלין אמר לו ש... אותו, הוא רץ אל הבית מדרש, הוא תופס, הוא אמר, למה רימיתני? אמרת שיש לך צווייקי, יש לה שתי פרות, ויש לא דובים ולא יער ולא רפת ולא פרות, מה, איך אמרת לי כזה דבר? אמר רבי שלום מקרלין, חס ושלום. יחוב צבא איקי, יש לי שני איקי, כי, כי בואי ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. ומזה אני מתפרנס, מהשמחה והביטחון, כי בואי ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. מזה אני שואב את כל החיות שלי ואת כל הפרנסה שלי, ובוודאי הקודש ברוך הוא יעזור, סיפורים איך, איך השם דאג, או דרך אותו אחד, אחר, שלקח על עצמו את כל בעקבות הסיפור. כשצדיקים בדורות האחרים סיפרו את זה, בדרך כלל מובא משם רב מרדכי מילכוביץ', גם לזכויות אחרות, אז הם אמרו ששתי הפרות של רב שלום מקלין שמנות מדי בשבילנו. אנחנו לא נמצאים במעלה הזאת שגיבו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו פתחנו, אבל גם לנו יש צבא, כי גם לנו יש שתי פרות. חסדי השם כי לא תמנו, כי לא חלו רחמיו. זאת אומרת שאפשר להתפרנס מהשמחה והביטחון, אפשר להתפרנס מהחסד חינם של השם, שעומקם מה שהמצב קשה, אנחנו לא תמנו, והוא לא חלנו רחמיו, והוא יפרנס אותנו. אז זה אולי פחות פרות פחות שמנות, וחלב אולי פחות טעים, אבל זה עוד דרך להתפרנס. על יסוד הסיפור הזה והוורד שאחריו, לימד הרב גינזבורג הרבה פעמים שכל פעם שיש שני קי, פסוק שיש בו שני כי, או, או, או מבנה של פסוקים שני כי, זה צבא כי, יאללה, זה שתי פרות, ואפשר לקבל משם הרבה חיות. ואפשר להגיד שבדור שלנו, בארץ ישראל, אז השני כי שאנחנו יכולים להתפרנס מהם, זה אתה תקום דרכם ציון, כי עת לכוננה, כי והמועד, שייך במיוחד לתקופה שרב שלום מקרלין הסתלק, בתוך שלושת השבועות, ימים של האבל לחורבן, אבל אנחנו יכולים להגיד שאולי אין לנו זכויות, ו... ואפילו כי לא תמנו, וכי לא חלו רחמות. כלומר, הפרטי אולי לא תמיד עובד, אבל מתוך ההכרה שכי עת לכוננה כיווה מועד, כי הגיע הזמן של הגאולה, הגיע הזמן של, ה... של הישועה, מגיע לכלל ישראל ומגיע לכל פרט, מזה אפשר לקבל הרבה פרנסה, הרבה חיות, הרבה מזון, ולזכות לגאולה האמיתית והשלמה בפרט ובכלל.